מי לא ספיר פינסקי מקיבוץ אפיקים היא לא רק אחייניתה של נעמי שמר, אלא יוצרת בזכות עצמה. הערב בעמק הירדן עולה מופע ברודווי בעמק, מסע אל מחזות הזמר האהובים והמוכרים, אותו הפיקה יחד עם מחלקת הנוער והספורט במועצה האזורית עמק הירדן. ערב טוב, נירה. ערב טוב. מה צפוי לנו הערב? הערב עומד להיות מאוד מרגש. קרוב ל-100 משתתפים על הבמה, תלמידים של המרכז למוזיקה של מועצה אזורית עמק הירדן, ותלמידים מהמרכז למחול של עמק הירדן, ותלמידים של תיאטרון הנוער שנקרא תיאטרון האגם של מרכז עידן. בערב שאנחנו עובדים עליו הרבה מאוד זמן, שהוא משלב בתוכו גם מוזיקה, גם מחול וגם תיאטרון בנושא של מחזות זמר. מכל הזמנים, ישראלים, לועזיים, הושקעה פה תפאורה מאוד רצינית, וצוות הגברה שעובד יומם והליל כדי שנצא כמו שצריך. זהו, ואנחנו מצפים ומחכים. איך התחילה היוזמה? היוזמה התחילה כבר משנה שעברה. האמת שזה, אפשר להגיד שזו תחילת מסורת, כי זו השנה השנייה שאנחנו ככה, אמנם הבינו את זה השנה, אבל לשנה שעברה עשינו גם ניסיון לשתף את גופי הנוער האומנותיים של מחלקת החינוך והנוער שלנו, ויצרנו ערב שנקרא מוזיקה מהסרטים, שגם סבב סביב נושא של סרטים. הפעם החלטנו לעבות את זה, זו הייתה הצלחה מאוד מאוד גדולה בשנה הקודמת, והחלטנו לצרף גם את המחול. בשנה שעברה עשינו רק שילבנו רק מוזיקה ותיאטרון, אז השנה גם צירפנו את המחול. מה דודה נעמי הייתה אומרת? דודה נעמי הייתה שמחה, בטוח, שאנחנו יוצרים וממשיכים לעסוק במוזיקה, ושיש הרבה ילדים ונוער שהעולם הזה מעשיר אותם, ואת הזמן הפנוי שלהם הם מחליטים להקדיש למוזיקה. מה צפוי בשנה הבאה? בשנה הבאה נהיה חייבים לצאת לאולם גדול פי שתיים מזה. אז האמת שבעיקר זה מה שמלחיץ אותי הערב, שלא יהיה פה מקום. זה צרות טובות, אבל זה בהחלט מטריד אותי. אז כבר אני חושבת ששנה הבאה אנחנו נאלץ לצאת מהאולם הביתי המקסים הזה לאולם גדול. נירה ספיר פינסקי, בהצלחה ערב. תודה רבה לך. תודה רבה, תודה רבה לכם.